אדוני. הנה המלאכים נועדו, הנה המלאכים נועדו, אומר המדרש, הנה המלאכים נועדו. מה שהלך שם, המלאכים נועדו, יוסף ויהודה, שני מלאכים, יוסף ויהודה מתווכחים, מי יעמוד? מי יכניס את הראש שלו בין הערים? ויגש אליו יהודה, וכמו שכולם יודעים במדרש, כשיהודה ניגש, שתי דמעות של דם זלגו לו מהעיניים, והייתה לו שערה שהייתה מזדקרת כנגד בית החזה, והייתה חותכת את כל הבגדים שלו. ואז תדע לך, זה כמו להבדיל, כמו איזה נחש, ככה עומד, רק תזוז, אוי ואבוי לך. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני. מצד אחד, ויאמר, זה אמירה רכה, אבל ידבר לעבדך דבר. פה אני בא בדיבורים, דיבורים קשים. ואל יחרפך בעבדך, כי כמוך כפרעה, אומר המדרש, וגם רש"י הביא. עוד מילה אחת, אנחנו הולכים להרוג את כל מצרים. הלכו, תעשו בתוכנית. יהודה אומר, ראובן, אתה תשוק הזה, שמעון, לוי, כל אחד כבר קיבל תוכנית חיסול, איך לעשות? והם היו יכולים. נו, אז באמת מה קרה? והעיקר מה יסבר ובסוף מה יסבר? באמת, גם דיברנו על זה בשנים שעברו. הם הרי אמרו לפני כן, אמרו האיש אשר ימצא הגביע בידו, ומת. וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. נתנו, הוא מת, אנחנו עבדים. הוא אומר, גם אתה כדבריכם כן הוא, אשר ימצא איתו יהיה לי עבד, אתם תהיו נקיים. טוב, ויחפש בגדול לכם ובקטון קהילה. חוזרים בחזרה, מצאו את הגביע אצל בנימין, ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם בנימין. מה יוסף אומר להם? לא, עזבו, אתם עלו לשלם על אביכם, הוא יהיה לי עבד. פלא פלאות, הוא מקל את העונש, אתם מחמירים את העונש. אתם אמרתם, האיש אשר ימצא הגביע ומת. הוא אמר, לא, עזבו. אז הוא יהיה לי עבד, אתם תלכו. טוב, אתם אומרים לו, אתם יודעים מה? כולם עבדים, הננו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר ימצא הגביע. הוא אומר לו, אתם תלכו, רק אשר ימצא הגביע בידו. אז על מה יצא הקצף? הוא מקל מהעונש ואתה מתעצבן? צריך להוריד. אז יש הרשך הקדוש כבר נגע בזה, אבל ראיתי תוספת יפה השנה שאומר בעל הנתיבות, הבעל החבודת, אבי יעקב מליסה. הוא אומר זה נכון שיהודה והאחים יכלו להפוך את מצרים. זה לא הייתה הבעיה, להפוך את מצרים או לא להפוך. אין שואל, שמעון ולוי בני 13 הלכו הרגו עיר שלמה. נו, אז אתה מבין לבד שזה כוחות. זה משהו לא, זה משהו שמימי, זה לא משהו שאנחנו מבינים, זה לא במושגים שלנו. אלא מה? יהודה בהתחלה הבין, עוד לפני שנמצא הגביע באמתחת בנימין, אז הם חשבו, אמרו, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא בא לתת לנו עונש על מה שמכרנו את יוסף, וגונה מישהו מחרו, מות יומת. אז אם כן, יכול להיות שאנחנו נטבעים פה על מה שנמצא בידו מות יומת. אז יכן יהודה אמר, האיש אשר ימצא הגביע בידו מות יומת, ואנחנו נהיה עבדים. למה? הוא אמר, כנראה, אם זה באמת על חשבון המחירה, אז הקדוש ברוך הוא יסובב שהגביע יהיה או אצל שמעון או אצל לוי. אז הם צריכים, הרי הם התעסקו במחירה, והם ראו איש אל אחי, והנה בעל החלומות על זה הגיע. אז הם צריכים, מישהו מהם יצטרך לישא בתוצאות, למות. ואנחנו, כיוון שאנחנו סייענו לסייע ביד עובר עבירה, אז אנחנו צריכים להיות עבדים. אבל רואים שהאיש אומר להם לא, וגם אתה כדבריכם כן, לא, לא, עזבו, לא צריך, אני לא בא להרוג פה אף בן אדם, אתם תהיו נקיים. אז הם אמרו, טוב, יכול להיות, אחרי שוימרו וירידו ויחפש בגדול החל ובקטון קהילה, אז הם רואים שהגביע נמצא באמתחת בנימין. בנימין לא היה במכירה בכלל. אז אי אפשר להגיד שזה העונש על המכירה. אז אמרו, טוב, עונש על המכירה לא, אז יכול להיות שגזירת בין הבתרים מתחילה, ואנחנו צריכים עכשיו להיות עבדים. אז יהודה אומר, טוב, אתה יודע מה, הננו עבדים. גם אנחנו, גם האיש אשר נמצא הגביע בידו. לא בגללך, לא בגלל שאני מפחד ממך ומפרעה. פרעה ואותך יכולים לשלוח. אבל אנחנו מסכימים, נכנעים לגזירת השם. אבל כשהם מגיעים, ויוסף אומר להם, אתה האיש אשר נמצא הגביע, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. אז על המכירה זה לא, כי זה בנימין.
גזירת בני בתרים לא, כי אתה משחרר אותנו, ורק אותו אתה לוקח, אז לא מחירה ולא בני בתרים. אז הלו אדוני, תשחרר אותו מיד, ואם לא, ידבר, כמוך כפרעה, אני הולך להרוג את, מצרים. אמר לו יוסף, טוב, יוסף אמר, נגלה לאחיו, אמר להם אני יוסף, עוד אביכם חי, מערו ועלו אל אבי, לכו, לכו תעלו, תספרו לאבי, כל כבודי אשר במצרים, סמני אלוהים לאדון, לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. שלח מיטוב מצרים, כתוב הישלח, ולאביו שלח כזאת, 10 אתונות נושאים בר ולחם ומזון. מה זה מיטוב מצרים? אז המדרש מביא שהוא שלח פול של, גריסים של פול, גריסים של פולים, ויין ישן שדעת זקנים נוחה אליהם, זה גמרא במגילה. יין ישן, מה העניין בגריסים של פולים? אז החסידים אומרים, הרי יוכבד, יפה מאוד, יוכבד היא נולדה בין החומות, הם היו 69, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרים. אז יוסף שלח, יוסף ידע, הם עכשיו 69, הם צריכים לרדת 70. אם הם 70, אז אני לא יודע מה ייוולד. אם ייוולד בן, אז צריכים ארבס לשלום זוכר. ואם ייוולד בת, אז צריכים יין לקידוש. אצל החסידים, אצל האשכנזים, אז מביאים חומוס. אין ברית יצחק, יש שבת שלפני הברית, אז עושים שלום זוכר, ככה זה נקרא. שלום זוכר. ולשלום זוכר מביאים חומוס. אז יוסף שלח את הגריסים, שלח את הפולים האלה. ויין, אם זה בת, צריך לעשות קידוש. אז שלח יין לקידושה רבה, ככה אומרים בדרך רמז. אבל בן איש חי אומר, יין ישן, כמה זה גימטריה? יין ישן, תמר. יין 70, ישן 360, ביחד 430. אז שלח לו יין ישן, יוסף שלח ליעקב יין ישן, שדעת זקנים נוחה ממנו. אומר לו יוסף ליעקב, רדה אליי, תראה, תרד למצרים, אל תפחד, צריך לרדת לו עוד 400 שנה. הגזירת בין הבתרים מתחילה כבר, יין ישן, זה התחיל. מי לדעת יצחק התחילה כבר לדעת הגזירת בין הבתרים? אל תפחד, רדה אליי, אל תעמוד. זה פירוש אחד. פירוש שני, שלח לו יין ישן שדעת זקנים נוחה. למצרים, היא לא משתבחת ביין. השמח שלה לא ביין. אז מה יוסף שולח לו ביין? מה אתה מכניס את... בארץ ישראל יש שאלות משובחים יותר ממצרים. רק הגמרא אומרת, מצרים נקראת רהב, ככה הנביא קורא לה. והגמרא בבבא בתרא אומרת, שמי שמתייהר, ינו מחמיץ. ככה אומרת הגמרא בבבא בתרא. מישהו גאוותן, היין שלו לא יוצא טוב. ייתן לך פעם מישהו עם יין לא טוב, יין חמוץ, תגיד לו, תעשה תשובה, אתה צריך לעזור תשובה על הגאווה. מאיפה אתה יודע? מה, אתה נביא? הגמרא אומרת, כל המתייהר ינו מחמיץ. שלח לו יוסף ליעקב, אבא, אל תחשוב שעשו אותי מלך, אז זהו, כבר רב שלי נהיה שפיצי, אני ואפשי עוד. תראה, אני שולח לך יין, יין טוב. איך זה שהיין שלי הוא יין טוב? כנראה שעם כל הגדלות שלי, אני למטה, הכבוד שלי, בסדר, אני יודע שהקדוש ברוך הוא שם אותי. שמה לי אלוקים לאדון לכל מצרים, אני אפס. אם לא הקדוש ברוך הוא שעשה אותי, אז שום דבר לא הייתי. זה שלח לו יעקב. תגיד לי הרב, אומר לו, הם לא חשדו, הרי המצרים לא שותים שיכר, לא נוגעים ביין, לא נוגעים בזה. לא חשדו בהתחלה איפה נוגע ביין וזה? הם לא שותים, רק שזה בפרסיה. שר המשקים, שר המשקים. שר המשקים, נכון? שר המשקים איך עשה לפרעה, צודק. איך שר המשקים עשה? זה לא כמו היום. אומר לו, זה לא מוסלם. מוחמד עוד לא נולד בכלל. לא היה להם משלב פעם. אומר לו, וזה אני מסיים, זה לא הפירוש האמיתי בפסוק, אבל ברעיון זה רעיון אמיתי. אומר לו פרעה ליעקב, כמה ימי שני חייך? אומר לו יעקב, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא השיגו. זה מוזר מאוד. פרעה, נכון, אבל פרעה, אנחנו מדמיינים את פרעה כטיפש עם פלומבה, אבל היה מלך, היה ראש המחשבים. מה, באמת? אתה מדבר עם בן אדם, השאלה הראשונה כשאתה פוגש בן אדם, תגיד לי בן כמה אתה. תגיד לי, אין לך שאלה אחרת יותר נורמלית לשאול, מה זה מעניין אותך בין כמה אני? מה זה מעסיק אותך? מה ייתן לך ומה יוסיף לך? פרעה, כשהוא ראה את יעקב, המדרש אומר, זה היה עוד פרעה של אברהם. זה או שהפרעה, זה הפרעה של אברהם, אבינו,
או שהיה מהמשפחה שלו. אבל כשאברהם נכנס, הפתח היה פתח נמוך כשהיו מגיעים לפרעה. וכשאברהם אבינו הגיע, אז הפתח התרומם לכבוד אברהם. אברהם לא היה צריך להתכופף לכבוד הפרעה הזה. כשיעקב הגיע, גם כן, התרומם הפתח, ויעקב בזיו העיקונים שלו היה דומה לאברהם. פרעו, כשהוא ראה את יעקב, אז הוא רואה את יעקב, הגמרא אומרת, שופרי די יעקב, כשופרי די אדם הראשון. היופי של יעקב אבינו, כמו אדם הראשון. וכשהגמרא אומרת יופי, אז זה לא רק היופי החיצוני. זה היופי הפנימי של יעקב אבינו. יעקב רגל רגל, זה היה דמותו חקוקה במעשה, בכיסא הכבוד. פרעו רואה את יעקב ככה מסתכל עליו. תגיד לי, היה מחשב גדול, אז הוא מבין במושגים. אומר לו, תשמע, אתה איש קדוש, לפי הקדושה שיש לך על הפנים, אתה צריך להיות בן אלף. אתה לא יודע בכמה ניסיונות עמדת, בכמה תורה למדת, כמה יראת שמיים, כמה צדקות, כמה דבקות יש לך בהשם. מסתכל עליו ככה, כמה אמש נחייך? כמה בן אדם יכול להספיק? אומר לו יעקב, מעט מעט, אבל רעים. המעט היו רעים, ויפה אחד בצער ממאה שלא בצער. מעט, אבל עם רע, עם ניסיונות. מי שיש לו ניסיונות, מה שאתה משיג ביום, הוא משיג בדקה. מעט, אבל רעים. מי שיש לו קושי, קושי להתפלל, קושי ללמוד. קשה לו להתגבר על איזה ניסיון. הוא רוצה להגיד איזה משהו ומונע את עצמו. יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. מה שההוא עושה את זה בקלות, כי הוא רגיל לזה. ואתה כל פעם מתגבר, המענה שלך פי כמה, אתה מרומם יותר ממנו. מעט אבל רעים, שווה הרבה, שווה הרבה. כמה כדאי, כמה זה משתלם לנו. כל החיים מלאים בניסיונות. סיפר לי הערב מישהו, שהוא הלך לראש שיבה שלו, בחור אחד הלך לראש שיבה שלו, ואמר לו, הרב, קשה לי ללמוד. אין לי חשק, מה אני אעשה? שלח אותו לאבא שלו, אבא שלו אמר לו, טוב, אתה יודע מה? קח כסף, הוציא סכום כסף, אמר לו, תיסע לאדמור מפשבורסק. אדמור מפשבורסק בארצות הברית, ותשאל אותו מה הוא יעשה, תקבל ברכה, אני יודע מה, תלך אליו. נסע, הגיש את הכבית אל הרבי לאדמור, ואז הוא קורא, אומר לו, כאילו הוא מבקש שם בפתק, שיהיה לי חשק ללמוד, ושדאי, אין לי כל ניסיונות. שהרבא יברך אותי שלא יהיה לו ניסיונות. אז הרבא קרא את הפתקה, ואז הרבא אומר לו, איך אני יכול לברך אותך? שלא יהיה ניסיונות, אין מציאות כזאת בעולם. שלא יהיה לבן אדם ניסיונות, אין כזה דבר. שיהיה כל הזמן לבן אדם חשק לעשות רק דברים טובים, ושלא יהיה לו ניסיונות אף פעם מול הרע. אבל אני כן יכול לברך אותך, ש-98% מהחיים שלך, אז יהיה לך בנקל, שלא יהיה לך ניסיונות. אבל שלא יהיה ניסיונות בכלל, זה אי אפשר לברך. זה חלק בלתי נפרד מהחיים. זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, והוא רוצה את ההתגברות שלנו, הוא רוצה את ההתרוממות שלנו, וזה חביב ויקר בעיני השם יתברך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לעשות רצונו יתברך, ונזכה ונחיה ונרש טובה וברכה לחיי העולם הבא. ומי שברך שוב אני חוזר, מי שברך עמדון הקדושים אברהם יצחק ויעקב יברך את בעלי הסעודה הזאת, ומי שהכין את הספין, הם וכל אשר להם, לבנים שירבו, ונכסים שירבו, ונכדים שירבו, בעזרת השם, הם ונשיהם ובניהם וכל אשר להם, בעזרת השם יזכו לשפע ברכות, לרוב ברכות והצלחות, בעזרת השם, כן ירצון ונאמר אמן.